אזרחי ישראל, אני מבקש לעדכן אתכם על המשך המלחמה. בדרום, העיר עזה מכותרת. אנחנו פועלים בתוכה, אנחנו מעמקים את הלחץ על החמאס מדי שעה, מדי יום. עד כה חיסלנו אלפי מחבלים מעל הקרקע ומתחת לקרקע. אם חיזבאללה יבחר להיכנס למלחמה, אם חיזבאללה יבחר להיכנס למלחמה, הוא יעשה את טעות חייו. לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופינו. אנחנו ננצח. אנחנו לא נעצור עד לניצחון. אני עומד בקשר רצוף עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. אנחנו מאוד מעריכים את תמיכתו, את התמיכה של הממשל האמריקני, את התמיכה של העם האמריקני. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.